טוב, אני באתי לשמירה של בלוש, והבאתי לנו שתי רולאפ וארטיק אבטיח, הנה רם. רם. טוב, אז הנה, פתחנו את הרולאפס. טוב, אז עשינו את זה, רגע, אני גם אעשה את זה. יש פאק בייצור. אוקיי, הנה, רגע, חכי, צריכה לחכות שזה יהיה ממש יתקשה. זה נשבר לי גם. ואין פאק בזה, זה פאק בייצור. הנה, הנה, שמו. פאק בייצור. סבבה. מזרום. עכשיו תעשה את זה. וואי, אם זה הביס הזה לא ישתלם בסוף, אני מה זה בו? טוב, יאללה. אחרי שחיכינו, אחרי. חיכינו, כן. סבבה. הרבה חיכינו. נכון. זה קר. זה קר בשן. אני לא יודע מה מדבר. לא, הוא טעים. לא, ירחן של הזונה, אני גם. הוא גם אותה. אין לך רע. בן זונה. הוא גם רוצה, איזה צבר אתה. נוראי. נחמד, נחמד. יש לנו... תן ביס. מה אתה אומר? טעים? באמת כן. וואי כן אתה. אתה מטומטם שאתה. מה אתה אומר לגללה? איך הם מתוך 10 או 8.5? אני אומרת שזה באמת טעים. הוא טעים. אבל הפסטות כזה לא... אבל טעים, טעים. זה לא בוא. אני לא יכולה לצטרף. חי!